בפרשת תולדות מסופר על הברכות שיצחק אבינו ברך את יעקב, ואחר כך הותיר עוד ברכה לעשיו. וכאשר יעקב אבינו הלך לקבל את הברכות, הרי יצחק חשב לברך את עשיו. ולכן רבקה אמרה ליעקב שיתלבש בבגדים של עשיו, שיצחק לא יכיר אותו, כי הוא לא ראה טוב, והוא ימושש אותו, הוא ירגיש אותו בידיים, הוא יראה את הבגדים של עשיו, אז הוא יחשוב שזה עשיו והוא יברך אותו. מתעוררת פה שאלה גדולה מאוד. הברכות האלה זה מהברכות הגדולות ביותר שאי פעם ברכו מבריאת העולם. וגם ברכות כל כך חשובות שהולכות עם עם ישראל עד ביאת משיח צדקנו. לכאורה מתעוררת שאלה, מדוע הקדוש ברוך הוא עשה דרך כזאת שיעקב אבינו צריך לקבל את הברכות בדרך שהוא צריך להתלבש בבגדים של עשיו, כביכול לרמות, להטעות את יצחק כדי לקבל את הברכות. וכי הקדוש ברוך הוא לא יכול לסובב סיבות שיעקב אבינו יקבל את הברכות בדרך יותר מכובדת ונעימה, הוא צריך להתלבש בבגדים של עשיו כדי לקבל את הברכות? יש הרבה תשובות לשאלה הזאת. אחת התשובות שיש בזה רמז גדול מאוד שמלמד אותנו על מה שיהיה התיקון בדורות האחרונים. שבדורות האחרונים צריך להמשיך את הברכות של הגאולה, להמשיך את האור של משיח צדקנו לעולם. ואיך זה יהיה? שנשמות ישראל יצטרכו ללבוש את הבגדים של עשיו. כותב אחד מגדולי המפרשים, המלבים, כותב, הבגדים מרמז על כל התרבות. פירוש הדבר, עם ישראל יצטרך לרדת למציאות תרבות עשיו, להתנהג כמו עשיו, לחשוב כמו עשיו, לדבר כמו עשיו. ואז כשאנחנו נרד למציאות הזאת, כמו שאנחנו רואים שזה הדור שלנו שמתלבש בתוך התרבות המערבית, וזה נקרא שיעקב מתלבש בבגדים של עשיו. וכל זה למה? כדי שבתוך המציאות הזאת אנחנו נשמיע קולות. וזה מה שיצחק אבינו אומר ליעקב, הידיים ידי עשיו, אבל הקול קול יעקב. ברגע שאנחנו משמיעים את הקולות של שתי קולות, הקול קול יעקב זה שתי קולות, קול של תורה וקול של תפילה. ואף על פי שהדור שלנו עובר את הניסיונות ואת הקשיים, ואנחנו בעצמנו בתוכנו עובר כל זה, הבחינה של עשיו עובר בתוכנו, כל זה אנחנו מתמודדים עם תרבות שלמה, ואף על פי כן אנחנו מתעוררים וצועקים לקדוש ברוך הוא, תציל אותנו, שזה קול אחד של יעקב, ומשתדלים ללמוד תורה כשאנחנו יכולים, שזה הקול השני של יעקב, על ידי הבחינה, דווקא שירדנו לבחינת עשיו, ומשם אנחנו משמיעים את קולות יעקב, תורה ותפילה, על ידי זה ממשיכים את הברכות הגדולות ביותר.